כאן, וכמו אבו מוחמד, מאוד התפעלתי ובאמת שמחתי לראות את האיכות של העבודה, ובאמת התרומה כאן עשה עבודה מדהימה. אנחנו צריכים תשתיות כאלה ביישובים ערבים, באמת באיכות מאוד מאוד גבוהה, שלא מביישת מרכזים באמצע תל אביב וברעננה ובהרצליה. הגיע הזמן שגם ביישובים הערבים שלנו יהיו לנו מרכזים כאלה איכותיים וברמה מאוד מאוד גבוהה. כמובן יובל, רן, שזה באמת שותפים שלנו באמת לדרך בכל מה שקשור לחיזוק המגזר העסקי, אנחנו עובדים שנים ביחד ובאמת הם עושים עבודה מדהימה, מצוינת בתחום הזה. עם רן, עם סוכנות לנוער עסקים קטנים במשרד הכלכלה, הובלנו בשנים האחרונות באמת מספר פרויקטים מדהימים, ואני חייב להגיד לכם שרן, מבחינה תקציבית, הוא תמיד תעדף את החברה הערבית מבחינה תקציבית, ואנחנו כמובן גם עזרנו בתקציבים מהחלטות הממשלה שהבאנו. אני רק אציין עוד כמה דברים שעשינו עם רן, אז יש לנו, זה המרכז בעצם הרביעי שאנחנו פותחים בחברה הערבית, יש לנו בבאקה אל-גרבייה שעכשיו הולך להתפתח בקרוב נצרת, שפרעם, ויש לנו עוד פרויקטים אחרים שאנחנו עושים עם רכביתי, דרך אגב גם המייקרו-לון, זה קרן שנותנת הלוואות לנשים, לעסקים זעירים, אז גם זו יוזמה משותפת שלנו בשבת, היא נתנה בעצם איזה 4,000 הלוואות, רן, אם אני זוכר נכון, לנשים להקים עסקים בתוך הבית. זו עוד דוגמה של פרויקטים שאנחנו עושים עם רן. לגבי עיריית סכנין ומוחמד, אני חייב לציין שבשנים האחרונות גם כן עבדנו ביחד על כמה החלטות ממשלה, והצלחנו לשמחתי הרבה בחלק מהפרויקטים, אז כל הנושא הזה של גם אזור התעשייה, שאני מאוד מקווה שסוף סוף נסיים לפתח אותו, וגם ההקצאה של הקרקעות תעשה ליזמים, ואנחנו מכירים בצמאון באמת הקיים לבעלי עסקים, לשטחים שיש בעצם באותו אזור תעשייה, ובאמת אזור התעשייה הזה הוא לא מספיק, אנחנו צריכים גם לחשוב על הטווח הארוך, על פתרונות אחרים ליזמים שנמצאים כאן. גם הסוגיה של שכונת המגורים בסכנין, שאני מאוד מקווה שגם נתחיל לראות את התוצאות שלה בקרוב, הסוגיה של תחבורה ציבורית, מרכז ריאן, כל הדברים האלה, חברים, זה חלק מתוכניות ממשלתיות שהובלנו בשנים האחרונות, ואנחנו רואים את הפירות של העשייה הזאת בשטח. האם זה מספיק? לא, זה לא מספיק. יש צרכים הרבה יותר גדולים ליישובים הערבים, ולכן אנחנו צריכים בשיתוף פעולה עם רום מוחמד, שהוא גם יושב ראש ועד ראשי הרשויות הערביות. אני מאוד מקווה שבשבועות הקרובים נביא החלטת ממשלה נוספת לכל...